בשביל להרגיל כלב למברשת, אנחנו מתחילים בעצם בקודם כל בלהראות לו את המברשת. אנחנו בעצם רוצים לייצר לכלב איזושהי התניה חיובית. אפשר גם ממש לסמן לו טיפה, להצביע על המברשת, לסמן לו שיבין יותר מה אנחנו בעצם רוצים ממנו. ברגע בעצם שהוא נותן מבט, אנחנו מחזקים. חיזוק יכול לבוא בכל מיני צורות, במקרה הזה אני עושה את זה עם חטיף, זה יכול להיות עם האוכל שלו, עם צעצוע שהוא אוהב, או כל דבר שהכלב בעצם אוהב. אנחנו חוזרים על הפעולה מספר פעמים. בשלב הבא אנחנו בעצם מנסים לתת הכלב לגעת במברשת. ממש מניחים את המברשת על הרצפה ושמים חטיפים באזור של המברשת. אנחנו רוצים בעצם שהכלב ייגע במברשת או לפחות ירחח אותה. כמובן שגם על הפעולה הזאת אנחנו חוזרים מספר פעמים. במברשת שאני השתמשתי בה יש צד רך שהוא יותר לאיסוף שיער. איתה גם אפשר לשים נגיד חטיפים ממש על המברשת עצמה ולתת הכלב לאכול חטיפים משם. כמובן מומלץ לעשות את זה רק ברמידה והמברשת עם צד רך כזה. מהשלב הבא אנחנו בעצם ממש מתחילים בלסרק את הכלב, כמובן שכן נותנים לו איזשהו חטיף או משהו, איזשהו חיזוק, ממש לייצר איזושהי התניה חיובית מהסירוק עצמו גם.